תודה. ג'רמי? כן, תמיד צריך להתמודד עם מבוכה מסוג חדש כל פעם שאני הולך אחרי הדבר הזה. טוב, רגע, בואו נראה. עוד לא החלטתי לגמרי מה אני רוצה לקרוא, אבל החלטתי שזה יהיה בגוון של הסתבכויות, אז יש שני שירים של הסתבכויות. אחד מהם עם כספי, אני חושב, אבל... זה שיר שכתבתי על ערב שהיה לי עם כספי, אבל הראשון זה הסתבכות רגילה עם... איזה ערב זה היה, אחי? אתה יודע, זה ערב של הסתבכות עם יאיר הורוביץ וכספי, אני אכיר אותו כי כבר כספי נכנס, אז... אבל השיר הראשון הוא שיר הסתבכות רגיל עם בחורה, שנקרא חיילת. אהבתי היא חיילת, שאי אפשר לדעת כמה דקות רגליה. מתחת לבגד כמו איילה, איילת, המבטים שלך רצים עוד מעט, את צונחת מאולפת, היא מקפלת מצנחים ושמה בהם פתק. היא תישבר לעלי ורד וכל מה שבכיסאה המדים יתפזרו, וגם האותות היפים שהיא עונדת מזכירים לי את האהבה הדקה שאני חייב לה ולחיית שיצר את מכנסיה בניגוד לפקודות. תודה. טוב, זה השיר הסתבכות עם כספי, שנקרא יאיר שלצידי. התמונה, שני תצלומים של יאיר, הפרט לשניים. שיהיה גם לי על שולחני, שתהיה לי הציפור שבאור, כשתכתוב תחשוב אותי. כשתביט פה תקרא לו ציפור שולח מכתבים אל כתובת עץ שיקור שצמרתו אור. בית משתקף בשלולית לעת ערב בקצה הרחוב, יצעדו נעליים אהובות בממלכת סרפדים, לספירות שבעיר, שמש בעץ הרימון תעדים, אדמה כסותה צעדים, זו המלאכה שלנו, שבנעליים ירושה מאבות נודדים, רחבים, חומים וירוקים. אני אוהב אותו, אני אומר לעצמי, גם אם הוא עטוף אדמה, זאת שיחה שקטה מאוד ועמומה, יאיר. כבר שנה הוא חושב על כף ידו של ון גוך, כמה הייתה גסה בנעליים אדמה, מאה עברה והוא עוד מחפש את דמותה הספרותית בחצרות נווה צדק. שם ברחוב חנייה נצביע על בית קומות נמוך, כאן יושב משורר שתמיד כותב צודק, ולנו יש תמונה של משורר שתמיד משתקף. תודה.